אהלן, זאתי עדנה, העגלה שלנו. היא הגיעה אלינו לפני מספר ימים מאזור יער בן שמן, שאזרחים שהסתובבו באזור הבחינו וראו אותה שהיא נמצאת שם לבד, בלי עדר, בלי אימא. פשוט התקשרו אלינו כדי שנוכל להגיע ולחלץ אותה ולאסוף אותה אלינו למתקן המוגן. ופה היא תעבור שיקום, נאכיל אותה, נדאג לה עוד מספר חודשים שתגדל ותתחזק. ואני מאמין שנמצא לה בית מאמץ שתוכל לחיות בו את שארית חייה. אני מאמין שיהיה לה כיף. נכון, עדנה?